חמשת הגדולים של השבוע בחסות דומינוס פיצה. נכנס לתוך הצבע, נדחף קצת, משאיר את זה לזוסמן שגם הוא אולי צועד. גולדן נועץ. רואה את ג'קסון. וג'קסון שוב עם חדירה פנטסטית. החילופים האלה הורגים את חולים. כדי שוט תומאס עושה שלושה מול אחד, בא מתפרצת, זה ברגמר בשתיים. זה מה שקורה, מרים את זה לטיוס. טוטיס לוקח פתק זמן, מכבי תל אביב עם סימני התאוששות, הפער עדיין גדול. אבל כדורסל הרבה יותר טוב של הצהובים עכשיו. תקרית ההגבה. שוב קול חוטף את הכדור הזה. פעם רביעית, וקול גומר את זה, מהלך ענק שלו. נוריס קול. ג'קסון, מטר מחוץ לקשת. הוא הגיע הערב, פייר ג'קסון. 11, תראה. וואו. פסק מאג'ל על פסק. חמשת הגדולים של השבוע בחסות דומינוס פיצה.